אביר איכות השלטון בקטגוריית הרשות המבצעת, עורך הדין מני מזוז, לשעבר היועץ המשפטי לממשלה. רוב תופעות השחיתות, לא כולם, רוב תופעות השחיתות שאנחנו עדים להם היום צמחו על הרקע של מרכזי המפלגות, על הרקע של החיבור המשחית בין הדרג הנבחר לדרג הבוחר במרכזי המפלגות. האם מתקבל על הדעת ששר שעומד לדין והורשע יוזם, והמערכת הפוליטית שחלק מחבריה גם הם במעמד של נחקרים, יזמו הליך של חקירה נגד החוקרים שלהם? האם יכול להיות שמישהו תופר תיק לשר הירזון? תראו, המילה תופר קיבלה עדנה בחודשים האחרונים. בכל תיק יש אפשרות תיאורטית שמישהו מעליל על מישהו. ככל שהראיות נצברות וככל שהמקור של הראיות הוא יותר רחב ומגוון ולא בגורם אחד, ההסתברות הסטטיסטית של אפשרות כזאת קטנה. אני לא יכול לשלול אף אפשרות, ודאי לא כשאנחנו נמצאים בעיצומה של החקירה, אבל אין לי סיבה מיוחדת להניח את זה. הוא הפעם הראשונה שיש יותר מחקירה אחת נגד ראש ממשלה. אין ספק שיש משמעות לכמות, ודאי כאשר מדובר באירועים מאותו סוג. כי הם נותנים איזושהי תמונה כוללת. אני מתכבד להזמין את עורך הדין מני מזוז לקום להקראת התעודה. עורך הדין מני מזוז התמנה בשנת 2004 לכהונת היועץ המשפטי לממשלה. בשש השנים שמילא תפקיד זה, הכריז מלחמה על תופעות החמורות שפשטו בחברה הישראלית, ובעיקר בשחיתות השלטונית ובפשיעה המאורגנת. הוא לא נרתע מלהעמיד לדין ראש ממשלה ונשיא מדינה מכהנים, ואף הביא להרשעתם של שלושה שרים בפלילים. באומץ לב וביושרה עמד איתן מול ניסיונות פוליטיים להחליש את בית המשפט העליון ולפגוע באיזון העדין שבין מערכת המשפט לבין זרועות השלטון האחרות. מני מזוז תרם רבות לחיזוק מעמדה הציבורי של התביעה הכללית, לניקיון כפיהם של עובדי הציבור ולחיזוק הדמוקרטיה ולשמירה על שלטון החוק. על כל אלה מוענק למני מזוז אות אביר איכות השלטון בקטגוריית הרשות המבצעת לשנת 2010. אני מתכבד להזמין את עורך הדין מני מזוז לקבל את האות.